אם כדאי לי למכור דירה בבאר שבע ששווה היום 1.5 מיליון ומכניסה לי שכירות של 4,000 ולקנות דירה יקרה יותר ביבנה לפי 2.3 מיליון. שאלה שנשאלתי ואני מיד אפרק את הנושא הזה. הוא טוען שבעוד 3 שנים המשכנתה שהוא כרגע מחזיר, שעומדת על 2,500 שקל, לעומת השכירות שהיא 4,000 והדירה מכניסה לו 1,500, עומדת להסתיים, ולכן תהיה לו הכנסה נוספת של 4,000 שקלים. לעומת זאת, אם הוא ילך ויקנה עכשיו דירה חדשה על הנייר במחיר של 2.3 מיליון, הוא יצטרך עכשיו לקחת עוד פעם משכנתה בסכום מאוד מאוד גבוה, הוא יצטרך כפי הנראה למכור את הדירה בבאר שבע, ולמעשה להיכנס שוב למתווה שהוא שוב פעם צריך להשכיר את הדירה ולהחזיר משכנתה, והוא מאבד את ההכנסה. אז אני עניתי לאותו מתעניין באופן הבא. נכון שיש לך את השכירות של 4,000 שעומדת להפוך להכנסה פסיבית, אבל הכסף העיקרי ושלושת אפיקי הרווח בנכס מקרקעין הם א', עליית ערך, ב', שחיקת החוב של המשכנתה, וג', התשואה הפירותית, שזו השכירות שדיברנו עליה. לצערנו הרב, באר שבע זאת עיר שסובלת מעתודות קרקע מאוד מאוד גדולות ורחבות, היא מוצפת בבנייה, היא מאוד מאוד גדולה מבחינת השטח המוניציפלי שלה, ולכן אנחנו ראינו שסטטיסטית לא מעט משקיעים שנכנסו לעיר הזאת יצאו משם בשן ועין, לא רק שהם לא הרוויחו, הם אפילו הפסידו. ואם אתה לא בקיא ולא מיומן ולא מזהה אזור שהוא יודע לתת את פוטנציאל עליית הערך, כפי הנראה, אם תחכה עכשיו 3, 4 ו5 שנים, אתה תפסיד את כל הפוטנציאל של עליית הערך, שאני מזכיר, זה הכסף הגדול בנדל"ן. אם אותו קונה ילך ויעשה את המהלך של קניית הדירה היותר יקרה, קודם כל הוא עולה ברמה מדירה זולה לדירה יקרה, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא מתקרב למעגל הראשון של גוש דן. מן הסתם, השכירות של אותה דירה זה במספרים אחרים. אנחנו מדברים היום על למעלה מ-6,500 שקלים לחודש, במידה והדירה תהיה מוכנה היום. מעבר לזה הוא קונה דירה על הנייר, דירה שיש לה עוד פוטנציאל עליית ערך מאוד מאוד גבוה. אנחנו מדברים על אזור עם ביקוש קשיח, ולכן במקרה הזה אני באתי ואמרתי לו שההכנסה כביכול הפסיבית של אותם 4,000 שקלים לא רלוונטית עבורו. כי לבסוף, אם הוא לוקח משכנתה והדייר משלם לו את המשכנתה, אז זה לא מעניין אותו בשורה התחתונה מה גובה הריבית או מה הבנק מרוויח, כי למעשה הוא קיבל כסף מחינם, ואם הוא ימנף את עצמו ב1,000,000 שקלים, אז הוא יכול לתת ולאפשר לעצמו ולכסף שלו לעבוד עבורו, כך הוא יוצר יש מאין, מה שנקרא כסף. זה דבר ראשון. דבר שני, ברור שדירה שעולה היום 2.3, כפי הנראה יכולה להגיע לשווי הרבה יותר גבוה, ולכן מבחינת הפוטנציאל עדיף לו להתקדם, עדיף לו לעלות ברמה, ועדיף לו היום שהוא צעיר לנצל את ה-10-15 שנה הקרובות כדי להגדיל משמעותית את ההון שלו, ולא להיתקע באיזשהו נכס שאולי מייצר לו היום שכירות נחמדה, אבל כפי הנראה הוא לא יעלה בערכו, והוא יישאר תקוע בתוך משבצת קטנה, בתוך אזור הנוחות. תודה על ההקשבה והמשך ערב נעים לכולם.